בקסבה בחברון גרים רק ערבים, פלסטינים, אבל מדי פעם בסופי שבוע המתנחלים היו מארגנים טיול מאורגן לתוך הקסבה, לסייר בין מקומות שהיו פעם מקומות יהודיים, ואנחנו היינו חלק מה כוחות שליוו אותם ושמרו עליהם בתוך הטיול. בעצם פטרול של 6 חיילים ששומר על קבוצה של 20 ומשהו מתנחלים. זו סיטואציה מאוד הזויה. צריך, נכנסים לתוך הקסבה של בעצם איפה שזה השוק והבתים של הערבים, וצריך לחסום אזורים ולדאוג של היהודים יהיה איך לעבור, להרחיק אנשים מאזורים מסוימים כדי שהמדריך של הטיול יוכל לתת הסברים. בעצם סיטואציה מאוד הזויה להיות חלק ממנה. הסיורים האלה היו קורים לא באופן שבועי, אבל די הרבה. אני זוכר פעם אחת ספציפית שליוונו את הטיולים שלהם, את הטיול בתוך הקסבה, שהיה סיטואציה מאוד לא נעימה, כי בעצם המדריך של הסיור, מתנחל, הסביר בקול רם על איך כל ה בתים האלה הם בעצם רכוש יהודי שיום אחד יחזור אליהם, ואני זוכר ששמרתי על, הייתי צריך להרחיק מישהו, בן נוער פלסטיני שהיה מאחוריי, ולי באופן אישי הסיטואציה הייתה מאוד מטרידה ולא נעימה.